אתה אומר למה אני גרבלר ואתה עם SMG? מה בא? מה בא בגרב? אתם יכולים לתת להרבי ולשים מול בילואר ולאנס ולאנס אחי אתם גרבלר פגעת בדרך קיר. דקה, אני סמין. מה אתה סמין? איזה סמין? לא, חזר את זה. תשימו לי את זה. אז אני עושה, אתם משחקים ביחד, אז בא, יאללה. איפה יש פה קטע להכניס לי איזה קיר? דקה להכניס לי. רק אני להחליף. הלו, אתם יוצאים? כי יש לי תן לי צבע לעשות לגיבור הטנק. אתה תקשיב, שים את הצבע השני מהכי שמאל, סבבה? שים את הצורת, שים את איך אתה בעיר, אתה יודע, אתה בעיר את מהארבע האלה? נו. שים את הראשון ותעשה ככה גם בשני. ככה? רגע, מי מדבר, אריאל? לא, זה אני, אני אמרתי. יש לכם אותו קול. אריאל, דבר רגע. תראה לי? הלו, אני? אל תזוז. כן. נוזר זה אמור להיות לא ראיתי אותך אבל מה שמרת, זה מה שאתה עובד מישהו? נוזר אחרי את החבר הזה, זה נגמר לי בלתי קטעים שעשיתי לך עכשיו מלחבן יהיה יפה נצח, אבל אני לא עשיתי להגיד את זה אני
לא, לא, בטוח פתחתי עליך, אדי! מה זה? הייתי אמור לסגור. אתם לא באמת יפים. לא, לא, אל תצייר, אנחנו עכשיו תמודדים. אנחנו, מי שמגיע עכשיו ל-13 טילים ו-15 טילים הוא מצליח. אני אחד צריך מאוד. אני יכול לצטריק את שבע, אז אני יוצא. לא, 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 חכה, חכה, אנחנו רוצים... אז תצאו עכשיו, אין לי הרבה זמן. יאללה, תצאו, תצאו.